טוב, אני מתכבד להזמין עכשיו את דוקטור אהרון לובצקי, מנהל יחידת הפרישה במרכז הרפואי שיבא בתל השומר, שידבר איתנו על הנושא החם והחשוב של בלידינג בחולים על נוער. צריך להחליף את סדר ההרצאות רק ברשותך. אני אתן את שלך? בסדר, טוב, בוא נעשה החלפות. שלום לכולם וצהריים טובים. הנושא של השיחה שלי התמקד בנושא המאוד יומיומי של חולים שנמצאים בסיכון גבוה לקרישה, אני לא מדבר, בסיכון גבוה לדמם, סליחה. אני לא אדבר, אני אומר מפורש, אני לא אדבר על מה קורה עם דמם ומה קורה בטיפולי דמם, זה לא הנושא. הנושא כרגע זה הנושא של לפני תחילת טיפול. ובעניין הזה אני חייב להגיד שהקוהורט של החולים שאני רואה הוא קוהורט חולים מאוד שונה ממה שאתם רואים במרפאות שלכם. אני לעתים מאוד רחוקות מתחיל טיפול לחולים מאטל פיבריליישן ורואה אותם בתור רופא ראשון. אני בדרך כלל רואה את החולים המורכבים. זאת אומרת, אני רואה את החולים שאתם לא רוצים לראות אותם, אלה שיש להם כל מיני בעיות וסיפורים של דמם ומתלבטים בקשר לטיפול אנטי-קואגולנטי בחולים עם בעיות נוספות. כמובן שבתור תרופה חדשה, בתור כל תרופה אנטיקוגולנטית היא כרוכה בשיעורים של דמם, ואני יכול להגיד לכם שמניסיון שלי, באמת הרבה תרופות אנטיקוגולנטיות, תרופה שאין לה, תרופה נוגדת קרישה שאין לה סיבוכי דמם, כנראה גם לא כל כך טובה בתור תרופה נוגדת קרישה. אז זה מה שנקרא, הדברים האלה תמיד הולכים ביחד, ואלה השיעורים והנתונים שאני מציג בפניכם, זה מהפרסומים הרשמיים של רילאי רוקט ואריסטוטל. וזו תמיד לפני הרצאות יוצא מין סמיכות מקרים כזו, תמיד בדיוק יומיים שלושה לפני הרצאה מצלצל אליך מישהו להתייעץ. זו גברת שהיא במקרה קלטה של אחת הנוירולוגיות הבכירות אצלנו בבית החולים, גברת בת 89, פרפור עליות שמטופלת בפרדקסה ועשתה על פרדקסה TIA לאחרונה. יש לה כמובן מחלות רקע, אתם רואים את מחלות הרקע שלה, יש לה קריאטינין של 1.04. ואם בעצם אתה מסכם את הנתונים על החולה הזו, אתה רואה שזו חולה שחולה די טיפוסית לקוהורט עם מטרל פיבריליישן. הקוהורט של חולים עם מטרל פיבריליישן הוא קוהורט מבוגר יותר מקוהורט החולים למשל עם ונוס טרומבואמבוליזם, שהגיל הממוצע שלו בספרות בעולם הוא 63 עד 65. זה קוהורט יותר מבוגר, ולכן הקוהורט הזה מאופיין בדרך כלל על ידי יותר קומורבידיטי, יותר קונקומיטנט מדיקיישנס. לחולה הזו, על פי התפקוד הכלייתי שלה, יש לה CCT של 47.6, היא בסיכון גבוה מאידך גיסה לטרומבוזיס, לסטרוקס, ויש לה צ'אדס וסק של 7, ואתה נשאל לגבי אספירין או טיפולים או המינונים של הפרדקסה שלה, אם להעלות את המינון. וזו שאלה שהיא די מאפיינת חולה טיפוסי שמגיע אלינו בעצם למרפאה לייעוץ לפני תחילת טיפול. כמובן שמה שקראו פעם ה-Warfarin Paradox, כלומר, ככל שאתה צובר יותר גורמי סיכון, ובעצם הסיכון שלך לסטרוק הולך ועולה, גם הסיכון שלך לבלידינג הולך ועולה. ואם אתם רק מסתכלים בלפניכם על השתי טבלאות הבסיסיות של צ'אדס והסבלד, אתם רואים את הגורמים המשותפים, אז ברור שככל שחולה יותר בסיכון לטרומבוזיס, הוא גם מצד שני יהיה בסיכון מוגבר יותר לדמם, ויש קורלציה בין הדברים. החולים האלה כמובן מקבלים טיפול אנטיפלייטלט תרפי, וכפי שפרופסור זגר הציג בפניכם, אתם רואים את השילובים ואת התרופות הנוספות, וזה שוב מידע מהפרסומים המקוריים. כלומר, יש תרופות נוספות, והחולים האלה גם באים אלינו עם הפרעה בתפקוד הכלייתי. ואם אתם מסתכלים על הפרעה מודרית בתפקוד הכלייתי, שאתם רואים בציר ה-X את ההגדרות של הפרעת תפקוד כלייתי, אתם רואים כאן את השיעור של החולים. זה שיעור לא מבוטל של חולים בסך הכל עם הפרעה בתפקוד הכלייתי, לפני שהם מתחילים טיפול אנטי-קואגולנטי. מה שעומד לטובתנו זה דווקא המגוון בתרופות, כיוון שהמגוון בתרופות, עם דרכי פינוי שונות וזמן מחציות חיים וכדומה, מאפשר לנו קצת לשחק יותר באותם מגוון של חולים שבהם יש לנו בעיה מלכתחילה מבחינת הסיכון של החולים לדמם. מה הפתרון? הפתרון במילה אחת הוא פשוט, להיות זהירים. ואני אומר לכם מה שאני עושה במרפאות שלי, אין גיידליינס מאוד ברורים לדברים האלה,
ובעצם אני עובר את השלבים האלה עם החולים לאט לאט בצורה מסודרת בשביל למת את האינפורמציה ולהודיע ולסכם בסוף עם החולה ועם הרופא ששולח אותו מה אנחנו עושים. למרבית הפלא דרך אגב אני שואל קודם כל האם יש אינדיקציה בכלל לטיפול אנטיקואגולנטי, כיוון שבחלק מהחולים שמגיעים אליי, אומנם זה חולים בודדים, אין אינדיקציה, אבל ברוב החולים המוחלט בעצם יש התוויה די ברורה לטיפול אנטיקואגולנטי, כך שלבדוק את האינדיקציה זה כמובן משהו שבעיניי הוא must, אבל בדרך כלל הוא לא תורם הרבה בקורות של החולים שמגיע. והדבר השני לכן הוא לבדוק האם יש קונטר-אינדיקציה לטיפול אנטיקואגולנטי, ואנשים מגיעים אכן עם קונטר-אינדיקציות, שהחשובות ביניהם כמובן זה האם יש לך איזשהו תסמונת דמם, האם היה לך איזה אירוע דמם לאחרונה, אם יש טרומבוציטופניה שהיא חמורה מספיק. אנחנו מתייחסים לטרומבוציטופניה שהיא חמורה, לטרומבוציטופניה שהיא מתחת 50,000, אז אנחנו מתחילים לשאול את עצמנו שאלות, אם כי אנחנו לפעמים נותנים חולים גם לטיפולים, גם לחולים עם טרומבוציטופניות. דרך אגב, במספר תסיות של מעל 70,000-80,000, ההמוסטזיס הוא נורמלי לגמרי. סיביר אנמיה יכולה כמובן גם להשפיע על קרישה, סיביר אנמיה מגבירה את הסיכון לדמם, מעבר לכך שאם החולה ידמם, מצבו יהיה גרוע יותר, וחולים עם recurrent fall זה דבר שתמיד כותבים אותו ומהווה סיבות לקונטרה-אינדיקציה לטיפול אנטיקואגולנטי, אם כי בערכות ישנות על קומדין הדבר הזה היה צריך ליפול בקצבים מאוד מאוד גדולים בשביל להימנע מטיפול אנטיקואגולנטי, בכל זאת כדאי לשאול על הדברים האלה. ואז הדבר הבא שאני עושה אחרי שאני מוודא שאין שום קונטרה-אינדיקציה, אני עובר על הבלידינג ריסק של החולה, ובבלידינג ריסק של החולה בעצם אני אומר תשמעו צריך הערכה רשמית של הבלידינג ריסק, לא לעשות את זה בתור משהו אינטואיטיבי אלא ממש הערכה רשמית, כמו למשל הסולם הזה של ההס בלד, יש הרבה סולמות נוספים דרך אגב, הסולמות הראשונים שיצאו להערכות דמם כבר יצאו ב-1975, הם מאוד מאוד דומים, אם אתם לא יודעים, ההס בלד נגזר כבר מסולמות דומים שפורסמו בעבר, כל אחד מוסיף פרמטר, מוריד פרמטר, אבל בסופו של דבר שאתה מקבל הערכה רשמית, זה נותן לך פחות או יותר לדעת את סדר הגודל של הסיכון שהחולה הזה נמצא בו, וזה נותן לך גם איזשהם רמזים מבחינת ההתערבות שאתה יכול לעשות, כיוון שאם אתה מסתכל בהס בלד, ואתה מסתכל על הגורמים ההפיכים שמסומנים בטבלאות שבסימונים שלפניכם, אתם יכולים לראות בעצם, שאם למשל אני אשלוט יותר טוב על היתר לחץ דם, אני גם מוריד את הסיכון לדמם. כלומר, זה נותן לי עוד איזשהם כיוונים מבחינת התערבות. ואז בעצם אני עושה את הערכת הסיכון, ובהנחה שהסיכון הוא מוגבר, כי על זה הרי אנחנו מדברים כאן, בעצם אלה הדברים שבהם אני מתרכז, להימנע מתרופות עם אינטראקציה אם אני יכול, להעריך את התפקוד הכבדי והכלייתי, ולהעריך כל מיני פרמטרים אחרים בבריאות הכללית של החולה. כמובן להימנע מתרופות אינטראקטיביות, אני מדבר כמובן על אנטי-פלייטלט תרפי, ואתם ראיתם כרגע את העובדה שאנטי-פלייטלט תרפי מגביר את הסיכון, למרות שההשוואה לקומדין היא אותו דבר, שאתה מסתכל על הסיכון האבסולוטי והחולה שיושב מולי, מעניין אותו הסיכון האבסולוטי ולא השוואה לקומדין. הסיכון האבסולוטי בשילוב של אנטי-פלייטלט תרפי עם כל טיפול נוגד קרישה הוא תמיד יותר גבוה. לא משנה מה תשלב. אז אני מדבר כאן על אנטי-פלייטלט תרפי ועל תרופות אחרות, כי גם תרופות אחרות עלולות כמובן לעשות אינטראקציה ולהעלות את רמת האנטיקואגולנט בדם, ובסופו של דבר לגרום לדמם. ואז אם אני יכול להימנע משימוש הטוב ביותר, או לפחות לדחות, או להפסיק את השימוש, כמו למשל בחולים קורונריים, שאולי אני יכול להפסיק את האספירין שלהם אחרי תקופה מסוימת, אחרי התקנה של תומכונים קורונריים. אם אני יכול להחליף תרופה, במובן הזה של תרופות שבסיכון יותר נמוך, אני עדיף לעשות את זה, כמו למשל סטטין מסוימים, או תרופות אנטי-אריתמיות, אם אני יכול להוריד את המינון, וכמובן לא לשכוח שחייבים להעריך על אלכוהול אביוז או דרג אביוז אחר של החולים. כשאתם מסתכלים דרך אגב, וזה רק סיכום קצר למה שנאמר בהרצאה שלפניי, יש בהחלט עלייה עם אנטי-פלייטלט תרפי, אלה נתונים הרשמיים שפורסמו במחקרים השונים, אתם רואים שיש עלייה אם אתה מוסיף סינגל אנטי-פלייטלט תרפי או דואל אנטי-פלייטלט תרפי לטיפול בניו אורל אנטי-קואגולנט. גם התרופות האחרות כמובן צריך להיזהר, ויש תרופות שסומנו כבעלי אינטראקציה משמעותית, חייבים לזכור אותם ולדעת ולתחקר את החולים לגביהם. כמובן שאני מאוד מעוניין להעריך את התפקוד הכלייתי ואת התפקוד הכבדי של החולים, ולדבר הזה יש משמעות, כי כשאתה מסתכל בסופו של דבר בתיאורי המקרים של החולים המדממים, ושאני מסתכל גם בניסיון שלנו בבית החולים תל השומר, ואנחנו רואים יותר ויותר חולים שמדממים מאנטיקוגולנטים,
בחלק לא קטן הסיבה הייתה הידרדרות בתפקוד הכלייתי, בין אם אחרי מחלה אקוטית, הוספה של משתנים, דהידרציה בגלל שלשולים וכן הלאה וכן הלאה. והדבר הזה צריך לקחת אותו לתשומת הלב, ואני רוצה קודם כל להעריך האם יש הפרעה חולפת בתפקוד הכלייתי או הכבדי, שאני יכול איכשהו להעריך אותה ולטפל בה בזמן הקצר, ואולי לדחות את הטיפול במובן של wait and see. האם אני יכול להוריד מינונים של תרופות שהם offending drugs לכליות ולכבד? האם אני יכול למצוא איזו תרופה אלטרנטיבית שעושה בעניין הזה בוגעת בתפקוד? ולא לשכוח את הדבר החשוב הזה, לבדוק מדי פעם תפקודי כבד וכליה לחולים האלה. כמה לבדוק שאלה, המלצות הן בין 2 לשנה ל-4 פעמים בשנה, המלצה שלי היא יותר לכיוון של 4 פעמים בשנה. אפשר כמובן להוריד את המינון של האנטיקואגולנט, והורדת המינון האנטיקואגולנט בדרך כלל שומרת על היעילות, אבל קצת מורידה את הסיכון לדמם, ואתם רואים כאן, הבאתי רק לדוגמה את אחד הגרפים במחקר הרילייבל, מחקר ההמשך של פרדקסה, שאתם רואים שהמינון של 110, לאורך זמן שיעורי הדמם שלו יותר נמוכים, לעומת שיעורי הדמם עם המנה של 150 פעמיים, למרות שהוא שומר על אפקטיביות די דומה. הסקירה הנחמדה הזו, באמת אחת הסקירות הנחמדות שקראתי מהקנדיאל ג'ורנל אוף קרדיולוגי, התפרסמה ב-2013, ומציעה גישה מעשית בעצם מה לעשות עם הדברים האלה, ובנושא של רנל אימפרמנט, אם אני מתקרב לצד הימני של end stage renal disease או severe renal impairment, בעצם אני מתחיל לוותר על חלק מהתרופות. אני יכול למשל בנקודה כזו הייתי מוותר על דביגטרן, כיוון שיש משמעות גדולה לרנל אימפרמנט ולצבירת התרופה בדם, ועובר אולי לניורל אנטיקואגולנס מטיפולים אחרים, או כמובן במצבים כאלה אני יכול להחליף את החולים לוורפרין. וורפרין אינו מושפע, ואיזון טוב של וורפרין, איזון מדוקדק של התרופה, בסופו של דבר מביא לתוצאות טובות מבחינת מניעת סטרוקס. מה קורה עם החולה בסיכון מוגבר לדמם, או שהיה לו דמם לאחרונה או הפרעה בתפקוד הכבד? גם כאן אתה יכול לבחור תרופות שונות, כמו בהפרעה בתפקוד הכבד, לא לבחור תרופות שמפונות על ידי הכבד, ולבחור תרופות אחרות. הג'נרל מז'רס, מה שנקרא, גם כן הם דברים שלא, שצריך לקחת אותם בחשבון. לטפל בקומורבידיטי, כבר נתתי את הדוגמה קודם, למשל לטפל בלחץ דם ולאזן אותו כדי להוריד את הסיכון לדמם, לתקן אנמיה וטרומבוציטופניה, כמובן מאוד חשוב לדסקס את העניין של הסיכון לדמם עם החולה, כיוון שגם לא מגיע להשתתף בקבלת ההחלטות, ולהחליט על המינון הנכון של התרופה האנטיקואגולנטית, כאשר יש לנו אופציה תמיד להוריד אותה. הקומפליינס הוא מאוד מאוד מהותי בעיניי, כיוון שהקומפליינס של החולים גם היא כמובן ישפיע מיידית על בחירת התרופה, ובוודאי אחרי זה גם על הסיכונים של החולים לדמם, ואנחנו רואים הרבה מאוד בעיות של דימומים בחולים שהם נון קומפליינט לטיפול אנטיקואגולנטי מסוגים שונים. והדבר האחרון כמובן, אחרי שעשינו כבר את הכל, זה להיות קצת יותר בתמונה, זה למדוד את רמת התרופה בדם. הדברים האלה הם מאוד מאוד חדשים, והאינפורמציה מתפרסמת ממש רק בשנה האחרונה, אבל באופן עקרוני הקונספט של one dose fits all הוא קצת בעייתי, כשמסתכלים למשל במחקר הפטרו, שזה המחקר פייס 2 של דביגטרן, ואתם מסתכלים כאן על רמות הטרף של דביגטרן בדם בננוגרם ל-ml, אתם רואים למשל, ואני מסתכל על המינון האמצעי של 150 מיליגרם, שהוא המינון הסטנדרטי בשימוש כיום, שמינון הטרף, יש כאן שונות מאוד גדולה במינוני הטרף, ואני לא יודע מי זה יהיה, האם זה יהיה הבלידר וזה יהיה אדם שיעשה סטרוק, קשה נורא לדעת. ובפרסום מ-2014, אחרי שזה התפרסם קודם באינטרנט ב-2013, תת-אנליזה על מדידה של רמות דביגטרן בדם והשוואה לאוטקאמס מבחינת דמם וטרומבוזיס, אתם רואים קודם כל שיש מיד אפקט של הגיל, איך שלא תסתכלו, ככל שהגיל עולה, וזה פרמטר מאוד חשוב, הסיכון גם לדמם וגם לטרומבוזיס עולה, ובגרף השמאלי אתם רואים את הסיכון לדמם. בגרף הימני אתם רואים את האפיקסי. אפשר אולי להגיד שהדבר הזה מגיע לאיזשהו סף של אפקט. כלומר, אם אתה עולה מעל רמות של 50 עד 100 פחות או יותר, to be crude, לא באופן מאוד מדויק, כיוון שאין רמת סף שהוגדרה כרמה בטוחה, אתה יכול להגיד שפחות או יותר אתה מרוויח פחות מבחינת הסיכון הטרומבוטי שלך, אבל אולי אתה מרוויח יותר מבחינת דמם, כי ככל שהמינון שלך, רמת הטרף שלך הולכת ועולה, הסיכון שלך לדמם עולה, אז אני יכול תמיד להסתפק ברמת טרף במקום הזה ולא במקום הזה. אז הנוהג שלי בדרך כלל זה למדוד את רמות הטרף, למרות שאין המלצות מאוד רשמיות. שמסתכלים דרך אגב על העבודות של דיברו על דמם, זה חלק מהפרסום בעבודה ב-2014, אתם רואים ש
הערכה מינון דאבי גטרן גבוה, כן חשוף, כן בעצם משמעותי מבחינת הדמם, ולכן אתה יכול למדוד ולראות, ופרסום מג'אק לגבי אליקוויס, לגבי הפיקסבן, אלה הגורמים שהיו בעצם כרוכים בדמם, ובחלקם בעצם דיברנו עליהם, אנחנו יכולים למנוע אותם על ידי התערבות שלנו. כך שבסופו של דבר, אם לסכם, אז להרבה חולים עם atrial fibrillation יש בעצם סיכון מוגבר לדמם הנובע מהדברים האופיינים לקוהורט הזה. החולים האלה כמובן זקוקים להערכה לפני ותוך כדי הטיפול נוגד הקרישה שלהם. אם זה אפשרי להימנע מתרופות אינטראקטיביות יותר טוב, צריך להעריך כמובן את תפקודי הכבד והכליה, צריך לבדוק באופן רוטיני את תפקודי הכבד והכליה במשך המעקב, צריך לטפל בקומורבידיטיז כמו יתר לחץ דם שהזכרתי, צריך לבחור את המינון הנכון של הנוהק בהתאם לחולה וכמובן לדבר על זה עם החולה, ואני מציע גם למדוד את רמות התרופות, זה בדרך כלל מה שאני נוהג לעשות, והפתרון הוא בעצם בסלקציה נכונה או סלקציה נכונה של חולים שלא יקבלו טיפול או שיחליפו טיפול או שיורידו מינון, ואני מודה לכם על תשומת הלב, תודה רבה.